גילוי נאות, ירון, גם כן. אני משתתף בכנס לוד השני, גם אני גדלתי בלוד, ואני עדיין מחשיב את עצמי כתושב לוד. מה זה כנס לוד? היד. תכף נשאל, נמצא איתנו עוד תושב לוד, אולי מהמפורסמים שבהם, אם לא המפורסם שבהם, חברנו, עמיתנו כאן לתחנה, המשורר ארז ביטון, ערב טוב, מר ביטון. ערב טוב, ההבדל ביני לבינך, יעקב, שאתה אומר לוד, ואני עדיין אומר לוד. אני עדיין אומר ויבה לוד. לוד היא השם של הילדות, זה לוד בילדות שלנו. נכון, האמת שזה נכון. ולוד זה רק בשנים האחרונות, אני לא יכול להתרגל ללוד. אז ספר לנו, ארז, על מה הכנס הזה, על... לדעתי, זו הזדמנות מרתקת של מפגש של שני אנשים, אתה ואני, שנושאים בחובם זיכרונות, איזה קווי מתאר של לוד, שהיא כבר לא לוד העכשווית, אלא לוד במושגים של שנות ה-50, של שנות ה-60, שהיא עדיין הייתה בראשית יישובה על ידי עולים חדשים בעצם מצפון אפריקה ומארצות אחרות. אני צריך להזכיר שאני נפצעתי בצורה קשה מאוד בלוד מפצצה שככל הנראה נמצאה על ידי מסתננים מבית נבלה בזמנו בשנות ה-50, אנחנו הילדים נתקלנו בה ליד חצר הבית והתפוצצה ואני התעברתי, ובעצם לוד הפכה למקור הקושי, למקור הרעה שלי, אבל במובן מסוים היא גם אפשרה לי לדעות למחוזות בלתי צפויים, כי לוד של שנות העולים, אני רוצה להגיד לך, יעקב, מעניין לשמוע את עמדתך, כי אתה גם כן פרסת כפיים, הגעת למרחקים גדולים. אבל עכשיו אנחנו איתך, ארז. כן, נכון, אבל אני אומר שמעניין לראות איך לוד, שהייתה גם מקור של קושי ושל... מאבק של עולים שרצו בכל מקרה להשתרש בתוך מדינת ישראל, והיה להם מאוד קשה בשנות ה-50, ומה שמאפיין דבר מרתק זה שלא הייתה להם נימת תלונה אחת על ארץ ישראל. זאת אומרת, אלה אנשים שבאו מתוך איזשהו חזון של ארץ נפלאה, ארץ חלומות וכולי, והכל התנפץ להם בפרצוף, ורק אנחנו, הדור השני והשלישי, פתאום התחלנו להגיד, רגע, כצעקתם, מה קורה, איך זה. היום בכלל לוד היא מרחב של התקדשויות, אני חושב, של זהויות, של מאבקי נוכחות וכן הלאה. אני לא מצוי שם בלוד, אבל נורא מעניין שהרבה מהכתיבה שלי גם על לוד. אני ברשותך אולי נקרא שיר של כאב מסוים על בית הכנסת של אמא רחל, של מאמא רחל. של אמא רחל שהתפללתי בו. כשאבי לא היה מתפלל בבית כנסת הרגיל שלנו, אז היינו הולכים להתפלל בבית כנסת של אמא רחל. למה? ככה זה מרוקאים, ככה זה יהודים. יש לך שתי בתי כנסת, אחד שאתה מתפלל, ואחד שאם יש בעיה קטנה, הולכים להתפלל עד הסולחה. אז מה שאתה אומר, היה לנו בית הכנסת אביר יעקב, ליד התחנה המרכזית, אם אתה זוכר. בוודאי. ומהצד השני, באמת, עם הרחל, בשכונה שהיינו הולכים באמת... נשמח לשמוע את השיר, נשמח לשמוע. אני חושב שאצלך זה היה ברחוב ממגימל, עולמת גימל. אני גרתי בכפתת. אני בכפחת. אנחנו גרנו ליד... מה, באמת? זה היה השמות של הרחובות? אני, במורדי הגדעות, רחוב כפחת, ואתה בכפתת. אנחנו, אני יודע בדיוק, באמצע בינינו היה את ה... קבביה הזו של מושון, אבל זה בסדר. כן, אז השיר אומר, בית כנסת קטן בלוד, באו עליך מאחור, עיקו בך מלפנים, חדרו אליך מלמעלה בארמומיות של שואלים, ועשו ממך קיר נופל על קיר נופל. עכשיו אתה קיר נופל על קיר נופל, אדמה שפוחה, ליבי בך
בית כנסת קטן ולוד, ליבי באדמה שפוחה. מה זה אומר? זה אומר שבאו בולדוזרים, אני לא בא להגיד שמות, עמידה, לא עמידה, מי צדק ולא צדק, אבל באו באליבי של בולדוזרים ועיקו בבתים מאחור, כך קרה גם לבית של ההורים שלי, ולאט לאט נפערו קירות, והדיירים היו צריכים לקום ולעזוב, ובאותו, ליד הבית של ההורים שלי, אחרי שנים, הקימו וילות של ערבים, ללא הסכמה, ללא רשות. זה מין נקמה של ההיסטוריה, הייתי אומר, אבל אני מקווה שביום שלישי, במפגש שלנו, תהיה אווירה ססגונית, חיובית. שכולם מוזמנים כמובן לבוא. של... ארז, מעניין אותי, מה הפינה הכי אהובה עליך בלוד, בלוד? של אז. הפינה? כן. הפינה זה, אני הולך מדי פעם לאח שלי, אהרון, בגני יער, שזה שכונה שהיא קצת טיפה יוצאת מלוד, ושם יש גם השם גני יער, אבל גם המהות, היא נותנת איזושהי תקווה למשהו רענן, משהו של עתיד, אני יודע גם שיש שם ראש עיר מוצלח מאוד, יאיר רביבו, שהוא מנסה בכל כוחו לקדם את העיר. אבל בעניינים הפוליטיים, רק... יש לנו את יעקב ברדוקו. זה רק קליפה, זה רק קליפה ומתאבן לקראת יום שלישי, יש לנו הרבה הרבה מה לספר ולשוחח. כן, סלוד. כן, כן. עוסק בהיסטוריה, במה שעכשיו. גילוי נאות שאני משתתף בו יחד עם המשורר ארז ביטון, לכבוד הוא לי. כן, אבל אתה גם תדבר, לא רק תשאל. בוודאי. הפעם נתן את הבמה לך, יש אותה כל יום כאן. ארז ביטון, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו מסיימים, ארכה אילנה.